והוא חוזר אל שוואץ. שולח את רוקמן פנימה, זה מסוכן. עכשיו על מיליאן, שוב! 2-1, אורי על מיליאן. ערב טוב ושבוע טוב על כולכם. הליגה הלאומית ידעה היום עדנה, שיא של 23 כיבושים, ממוצע של יותר משלושה שערים למשחק, יגרום בוודאי לעליית מספר הצופים במגרשים בשבועות הקרובים. היום רק 17,000 איש נהנו משפע השערים, ואתם בבית תוכלו לצפות בכמעט 18 מתוכם. שתי הראשונות בטבלה של השבוע שעבר ספגו היום תבוסות כואבות, האחרונות בטבלה נכנסות לפיגור מדאיג. הכדורגל הישראלי כל כולה של המהדורה, ושופטי הכדורגל שלנו הכנו היום מנה עמוסה של רגעי מחלוקת. ערב טוב מירה. ערב טוב. אצטדיון רמת גן נכנס היום אחרי הרבה זמן יותר מ-10,000 צופים שבאו לראות את משחקיהן של המובילות בטבלה. הראשונה בדירוג, ביתר תל אביב, הייתה המארחת במשחק המוקדם, אולי התייצבה קבוצת ביתר ירושלים בהרכב מוזר משהו. צוות שידור החוץ שלנו והשדר ניסים קיביטי מביאים את מה שהיה במשחק הזה. לא הרבה אנשים צפו כי בשלב זה של העונה תסתכל ביתר תל אביב על אחותה הירושלמית המפוארת מלמעלה למטה, אולי גם בחיוך על הפנים. אמנם בשבתות האחרונות אין הקבוצה מתפקדת בצורה משכנעת, אבל הקופה ממשיכה לרשום את הנקודות. הגנה בלתי מתפשרת היא גורם חשוב בהצלחת הקבוצה, ושלומי אמר הוא אחד הנדבכים הבולטים בה לצידו של פרסלני, מספרו 5. ביתר ירושלים חייבת לעצור את ההידרדרות שלה עכשיו אם ברצונה להוות גורם בליגה. לא קל לייצב הרכב מצליח מול מכת פציעות, הרחקות ואובדן כושר. דרור קשטן מבצע זעזוע חזק היום, ועל ה-11 שנבחרו בהם 4 שחקני נוער מוטלת משימה קשה אולי גורלית. ובמצב כזה מופנות העיניים מדרך הטבע אל אורי מלמיליאן הוותיק, שהברקה אחת או שתיים מצידו עשויה להטות את הקו. ועל הספסל של ביתר ירושלים היום אלדו ברטלוט, אלי יני, יעקב שוואץ וסמי מלכה. תפאורה כזאת ראויה לקהל יותר גדול, אבל נאחל לאלה שטרחו ובאו ולכולנו משחק מהנה. שופט המשחק הוא עובדיה בן יצחק עם הכוונים אמנון הויזמן ומשה הלד, ביתר בחולצות הצהובות משמאל לימין. קדוש מנסה לשלוח את רוקמן ואופנהיימר מוציא ממנו את הכדור, וזהו ניסים כהן. שוב אופנהיימר, קצת צפוף שם ו... עבירה לחובתו של מספר 7 אמיר כהן. ועכשיו הכדור אצל תגר לביתר תל אביב. אבי כהן בא להפריע לו ללא הצלחה. משחק יפה של תגר ומיימון יוצא היטב אל הכדור הזה. התקפה מסוכנת של ביתר תל אביב. הכדור אצל קדוש, שלא השתלט עליו. חוסר ביטחון בולט במשחק של ביתר ירושלים. זהו אמר. עכשיו אבן צור. מאיה. מסוכן מאוד, נשאר! יופי של שער! ושוב עושה זאת אלי בן עמו. התקפה מהירה, טובה מאוד של ביתר תל אביב. מאיה משמאל מקשיט את הכדור, ובן אמון נוגח בחוזקה, כובש את שערו השביעי העונה. בדרך כלל הוא עושה זאת במחצית השנייה, היום במחצית הראשונה, בדקה התשיעית. יופי של שער. ביתר תל אביב 1, ביתר ירושלים 0.
זהו אל הרער, מחליק את הכדור אל אזולאי, ועכשיו פלד מול לבן צור. זהו מלמיליאן, פלד, נראה אם יש לו רגל שמאל, ועבירה של פרסלני לביתה חופשית על גבול הרחבה. פרסלני מחזיק את הראש וטוען שזה לא צודק, אבל עובדיה בן יצחק היה קרוב מאוד ושרק בהחלטיות. כולם יודעים את כושר הביתה של מלמיליאן, תראו את החומה שמסתדרת מולו, אבל 9 מטרים לבטח אין כאן. עכשיו הם זוחלים לאט לאט לאחור. מעניין אם מלמיליאן יצליח למצוא כאן פרצה. והנה סוף סוף בן יצחק שולף כרטיס צהוב, וזה מכוון לניסים כהן. מלמיליאן סוף סוף, והוא נחסם על ידי ניסים כהן. אני חושב שתהיה בעיטה חוזרת, ואבן השופט בן יצחק מוציא כרטיס אדום עכשיו. ועכשיו מתברר שהכרטיס האדום היה מכוון אל ניסים כהן, הקפטן של ביתר תל אביב, על זה שהוא פרץ לפני הבעיטה. הוא קיבל, זכרו, כרטיס צהוב וקודם לכן באזהרה, וזה היה כרטיס צהוב שני. ועכשיו ניסים כהן מוצא את עצמו בחוץ. ועכשיו שער. 1-1. דקה 25, הוא עם מלמיליאן עושה את שלו. בעיטה חדה, כדור מסובב, ואריה חביב מוצא אותו ברשת. שערו השלישי של אורי מלמיליאן העונה. 1-1. אופנהיימר עם הכדור, שוואץ נגיעה ראשונה, עכשיו רוקמן, שוואץ משמאלו, רוקמן מחליט ללכת לבד, והזדמנות עכשיו לאבי כהן. הכדור נכנס פנימה, אבל אני חושב שמבחוץ יש כאן חור ברשת, או שהכדור היה כל כך חזק שהוא ממש חדר דרך הרשת מבחוץ. אין שער. כדור של תל אביב. מאיה. כאן מעולה. והשש מוצא עכשיו את מלמיליאן, זה יכול להיות שער, זה צריך להיות שער. ועכשיו שוואץ, לא! או, לא יאמן, פשוט לא יאמן. יעקב שוואץ כבש העונה שערים יותר קשים, ואוהדי ביתר ירושלים מתקשים להבין יחד עם אורי מלמיליאן. אורי מלמיליאן לפתע מצא את עצמו אחד על אחד מול השוער, אבל עשה את הדבר הנכון, ממש הגיש מתנה ליעקב שוואץ, אמר לו קח לך, ותראו לאן הולך הכדור של שוואץ. עדיין רק 1-1. והנה עובדיה בן יצחק מסיים מחצית סוערת, שני שערים. ביתר תל אביב פתחה יפה בשער של אלי בן עמו בדקה התשיעית. אורי מלמיליאן השווה מביתה חופשית בדקה ה-25. היתרון המספרי של ביתר ירושלים היה בולט אחר הרחקתו של ניסים כהן. והנה עבודת תפירה מהירה שם על ידי אחד הכוונים, החור ברשת שדרכו החדיר אבי כהן את הכדור מבחוץ.
על מיליאן. שוורץ, הכשלה היא של מספר 5, שלומי אמר. קדוש. שוורץ כעת. אל רוקמן, יופי של מסירה. ועכשיו הזדמנות לשוורץ בחוץ שוב. ואבי כהן שמסר לו את הכדור הזה יכול בצדק לכעוס על שוורץ. זו ההחטאה הבולטת השנייה של שוורץ. הוא נפגע תוך כדי כך. יהיו חייבים לסלוח לו כמובן, אבל ביתר ירושלים צריכה הייתה עכשיו לעלות ליתרון. רוקמן משמאל. אבי כהן השתלט על הכדור, יכול היה לבעוט, החליט למסור לשוורץ שהיה במצב יותר טוב, והכדור שלו בחוץ. עכשיו אל הרר. מוצא את אבי כהן חופשי. והוא חוזר אל שוורץ. שולח את רוקמן פנימה, זה מסוכן. עכשיו על מיליאן, שער! 2-1, תורים על מיליאן. תראו את ההתלהבות שלו. הוא עכשיו השאיר בבת אחת 10 שנים. תיקי לו. התקפה יוצאת מן הכלל של ביתר ירושלים. הכדור נע לו מרגל אל רגל. רוקמן שולח מסירת רוחב יוצאת מן הכלל. אורי מלמיליאן בדקה ה-68 בא בתנופה מאחור ומכניע בשנית את אריה חביב. שערו הרביעי של אורי מלמיליאן העונה. לביתר תל אביב אין מה להפסיד עכשיו, היא צריכה להטיל הכל קדימה. זהו אדרי. ניסן כהן, כדור מסוכן, הנגיחה של השש בשעה שמספר 12 שם בן אמו ממתין לנגיחה. וקדוש של שוורץ. רוקמן, היה לו קצת מזל כאן. זהו שוורץ, חנן אזולאי, מלמיליאן מימין. זהו יעקב פלד. והשופט מסכים עם ביתר ירושלים ומעניק קרן. מיליאן בועט. זאת חזק שמגיע אל שוורץ. הוא לא מוסר טוב, אבל לחנן אז אולי בכל זאת. זהו אבי כהן. נגיחה של אופנהיימר. חנן אז אולי. רוקמן. עם אופנהיימר. טוב, בישל מהצד הזה לפחות שער אחד. הנה רוקמן. אבי כהן, אבל הנגיחה הזאת של אמר. עכשיו מלמיליאן, שוורץ, מלמיליאן, ושוורץ מסתבך לו. זהו אבי כהן, והצלה על הקו. אבי כהן היה קרוב עכשיו לחיבוש שער שלישי לביתר ירושלים, אבל שלומי אמר היה ממוקם היטב. פלד עולה עם הכדור לביתר ירושלים. עדיין פלד. עכשיו הוא יכול לכבוש. כן! 3-1. יעקב פלד, שער בכורה הלאומית.
איזו הופעת בכורה מרשימה לצעיר הזה. דקה 85, הוא יצר את השער הזה ממש מאפס. שער סולני מובהק. כשהוא מנער מעליו שחקן אחר שחקן, ולבסוף מכניע את חביב. ביתר ירושלים 3, ביתר תל אביב 1. עובדיה בן יצחק מסיים משחק מעודד מאוד מבחינתה של ביתר ירושלים, סוף סוף ניצחון 3-1, שני שערים של אורי מלמיליאן ושער בכורה בלאומית של יעקב פלד בדקה 85, שער ראשון במשחק לאלי בן אמו בדקה התשיעית, אחר כך ההרחקה של ניסים כהן, בביתר תל אביב מובילת הטבלה התמוטטה לגמרי. אנחנו רוצים להתייחס כאן לאירוע מן המחצית הראשונה שלא הוקרן בתקציר המשחק שראיתם זה עתה. במצב של 1-1, התקפה של ביתר ירושלים בצהוב. שירה טובה אל מלמיליאן, אולי לביתה עכשיו. כדור אצל רוקמן. פרסלני מולו, עדיין רוקמן, והוא נפקל שם ומועד, אבל אין שריקה. לא הייתה שריקה, אבל לדעתנו הייתה עבירה של פרסלני על רוקמן. רוקמן מצליח לעקוף את בלם ביתר תל אביב, ושימו לב איך פרסלני מרים את רגלו השמאלית, פוגע בירכו של החלוץ הירושלמי, עכשיו הוא מכשיל אותו. זה היה בתוך הרחבה, ולדעתנו ביתר ירושלים הייתה זכאית לביתת 11 מטרים. ובפרשת הרחקתו של ניסים כהן, אנו נריץ על המרקע שעון מן השריקה לעבירה, ותראו כמה זמן עובר עד לניסיון הביתה הראשון. עבירה של פרסלני לביתה חופשית על גבול הרחבה. פרסלני מחזיק את הראש וטוען שזה לא צודק, אבל עובדיה בן יצחק היה קרוב מאוד ושרק בהחלטיות. וכמובן שאת הביתה החופשית הזאת הבעת אורי מלמיליאן ברגע שהחומה תסתדר מולו. אריה חביב מארגן את ההגנה שלו, הוא לא הוטרד עד עכשיו בכלל. תראו כמה זמן לוקח אצלנו עד שבועטים בעיטה חופשית. כולם יודעים את כושר הבעיטה של מלמיליאן, תראו את החומה שמסתדרת מולו, אבל 9 מטרים לבטח אין כאן, עכשיו הם זוחלים לאט לאט לאחור. מעניין אם מלמיליאן יצליח למצוא כאן פרצה. והנה סוף סוף בן יצחק שולף כרטיס צהוב, וזה מכוון לניסים כהן. ועדיין אין לנו בעיטה, וגם אין לנו 9 מטרים. אורי מלמיליאן לא מוכן לבעוט במרחק כזה. אני חושב שעוד כרטיס צהוב אחד היה מועיל כאן. מלמיליאן סוף סוף, והוא נחסם על ידי ניסים כהן, אני חושב שתהיה בעיטה חוזרת. שתי דקות ושבע שניות זה קצת מוגזם, ופעולת האנישה החמורה שנקט בה עובדיה בן יצחק לבסוף צריכה לשמש דוגמה לעתיד. ועכשיו לגיבור המשחק. אורי, דרור קשטן זעזע אתכם היום קצת בהרכב. האמת היא שכן, לא אימנו. עלינו, בוא נגיד, למשחק עם הרכב צעיר מאוד, אבל זה הוכח שלא משנה אם נשחק, וחשוב איך אתה משחק. אני חושב לאחר 10 מחזורים, שחקנו משחק טוב מאוד היום. למרות שהובילו נגדנו 1-0,
וזה מה שלא קרה השנה, שגם הצלחנו להשוות וגם לנצח את המשחק. ובכל זאת היו סביבך הרבה שחקנים צעירים חדשים, אבל אתה שיחקת כעול ימים, היום הורדת כמה שנים מהגיל שלך במבצעים. אין גיל בכדורגל, יש בוא נגיד יכולת במגרש. ואני שמח שהייתי טוב היום, אבל אני לא מאלה שעושה חשבונות במחזור 11, אלא בסוף העונה. אני סך הכל שמח שהשחקנים הצעירים עלו והיו טובים, אבל הדרך עוד לפניהם, ואני מקווה שהם יעזרו לקבוצה להשתחרר מהמצב שלא היינו טובים עד המשחק האחרון. יושב ראש מחלקת הכדורגל של ביתה ירושלים בני נחמיה אמר לכתבנו ניסים קיוויתי אחרי המשחק, כי בשבועות הקרובים עתידה ביתה ירושלים לחזור ולשחק באימקה בימי שישי. לטענת מר נחמיה עושה זאת הנהלת ביתה כדי למנוע סחיפת הנוער המקומי שמאלה, לדבריו, קרי מעבר למשחקי הפועל ירושלים. ובמשחק השני ברמת גן התארחה הפועל באר שבע אצל מכבי תל אביב, מכבי תל אביב שלאחר עידן מירמוביץ'. מכבי תל אביב שבוע אחרי ההצגה הגדולה נגד ביתה ירושלים. שובו איתי לאצטדיון הלאומי לשידור קטעים מן המפגש הזה, מכבי תל אביב נגד הפועל באר שבע. שתי פנים לאצטדיון רמת גן, חשוב מאיזה צד אתה מסתכל. מזרחה שממה, היציע הצחיח הזה לא טעם טעמו של צופה כבר זמן רב. אבל במערב יש חדש, ולקראת פתיחת המשחק השני, למעלה מרבבה של צופים נלהבים, נהנים גם ממזג אוויר אביבי. רבים מהם באים מבאר שבע בעקבות ההצלחה. שופט במשחק, עובדיה צבי, הפועל באר שבע בתלבושת אדומה, תתקוף את השער שמשמאל. רפי בן חמו עם הכדור הראשון. נבלע. לא יפה עם דודי. מפקיס על הכדור שלו יפה מאוד לאורון גונן. גונן הפסיד. זה היפה משה גולדברג, את זה הוא עושה מצוין. רבי איתן לוי. לולו, שוב איתן לוי, מול סתיו וצרפתי, הכדור בחוץ לתל אביב. מוטי בניר, אבל כדור יפה, הכדור בפנים, וזהו שער, מה תגידו? בני טבק כובש שער יפה מאוד לאחר 11 דקות. בן חמו בועט. מרקוס יוצא לכדור הזה כדי ללקט אותו. כדור של טבק. סויסה נזהר מדודי, הכדור בחוץ למכבי תל אביב. דקה אחת לסיום המחצית הראשונה. יותר סויסה. כדור יפה לדריקס, זה מצב טוב לדריקס. ואסי רחמים מציל. הזדמנות מצוינת למכבי תל אביב לעלות ליתרון של 2-0 על פי ההפסקה. יוסי סויסה, כדור יוצא מן הכלל לדריקס שנמצא שם בעמדה טובה לנגוח לשער. ואסי רחמים מצליח לזנק ולהרחיק לקרן. חנה נותן את הכדור שלו. יש עוד כמה שניות לסיום המחצית. אוחנה מנסה להגיע. אין בעיה להגנת מכבי תל אביב לנקות. והשופט עובדיה צבי מסיים את המחצית הראשונה. מכבי תל אביב 1, הפועל באר שבע 0, שער של בני טבק. לקראת פתיחת המחצית השנייה, מספר 11 בהפועל באר שבע, עוזי שמואלי במקום סתיו. המחצית השנייה, מכבי תל אביב, בצהוב, תתקוף שמאלה. רושימונוב, למרקוס. ואוזן. אוחנה ושוב אוזן. סויסה, גולדברג. משחק לא טוב של גולדברג היום. רב שושני, כדור יפה מאוד פנימה, והשופט שורק לעבירה של השחקן התוקף.
הזדמנות טובה להפועל באר שבע, והשחקן המחליף שנכנס למחצית הזו, עוזי שמואלי, בתוך הרחבה אל הדשא, והשריקה היא לעבירה של השחקן הבאר שבעי. שמעונוב לכהן, איתן לוי, לולו. תל אביב נהנית למסור מצד לצד, נתן לשם את העבירה של אלי בן חמור. הוא מוזהר. ניסה חזקה מאוד לרגליו של איתן לוי. התמונות זועקות ממש. דו שיח של המאמנים, זהו נוסבאום שחוזר עכשיו לספסל של מכבי תל אביב. השופט עובד יציא מבקש מניסים בחר להתרחק ולצאת מן המגרש. איתן לוי מחליט בינתיים. השופט שורק ועוצר, הוא רואה את ניסים בחר עדיין בתחום המגרש, בחר עכשיו עושה את דרכו לאט לאט. לא שאלה נכנסת להתקפה, כדור של צרפתי ולחדימה את שמואלי עם אבי כהן, עבירה של כהן. המשחק הזה מאבד רסן, אולי במקום לשלוח את המאמן החוצה צריך לשלוח איזשהו שחקן. ראינו קודם את בן חמו עובר עבירה קשה, עכשיו אבי כהן. זהו שמואלי שמנסה להגיע בתנימות לכדור, אבי כהן נכנס עם הברך. חילוף למכבי תל אביב, נכנס מספר 14, איציק זוהר. איציק זוהר יחליף עכשיו את חיים גולדברג במכבי תל אביב. 14 זוהר. סוויסה בצד ימין, המגן הימני, עושה עבודה טובה. כדור אדריקס. יופי, לא לוותר! שוב סוויסה. הנה יווני עם הכדור במצב יפה, בני טבק במרכז, מחכה למסירה. יווני מאחר קצת, עוד הזדמנות אחת וטבק כובש 2-0. 15 דקות בתוך המחצית השנייה, בני טבק כובש את השער השני שלו במשחק. יווני במהלך קשה מאוד, הוא זוכה בכדור ושולח אותו טוב מאוד. אני לא בטוח שבני טבק לא בנבדל במצב הזה, אבל השופט מסמן שער. מכבי תל אביב 2, הפועל באר שבע 0. דווקא בעיצומן של התקפות באר שבעיות. בואו נבדוק שוב את מצבו של טבק בזמן הבעיטה של איווניר. לפחות מן הזווית הזו, אם אין שחקן מחוץ לתמונה בצד שמאל, נראה לי שזהו נבדל. בני! בני! הוא לא יכול לקבל כדור שהוא רץ בתחת! זה הכיפה! אוחנה עם כדור קרן. עוזר אל דודי, תל אביב רצה לנבדל. אין נבדל. כדור של אוחנה. רואה טוב. אוהב את השער יובל אוחנה. כדור של טבק. ראיתי בריק שמאלה. כדור טוב. גם עכשיו אין נבדל, אומר השופט. יש פה עונשין מ-11 מטר. עונשין מ-11 מטר לאחר השאלה של איציק זוהר. האם היה כאן נבדל? אבל ים פולר הורה להמשיך. השופט הורה להמשיך.
רחמים יצא, הכשיל בשריקה מוצדקת של עצמה לאורשי. נעבור הכדור, זהו בני טבק, קיים שער שלישי. כן. במכבי תל אביב מתקרבת בפריון של היום לפריון של השבוע שעבר. 3-0, 25 דקות במחצית השנייה. איווניר מסדר את הכדור שלו יפה. עכשיו דריקס. לולו, שוב דריקס. הזדמנות טובה שעובדת לדריקס. בני טבק, 3 שערים במשחק היום, 6 בסך הכל בליגה עד היום, ועד עכשיו נפנה את מקומו למספר 11 מאיר מליקה. הקהל מריע לבני טבק על ניצול מקסימלי של ההזדמנויות שלו היום. 3 שערים. הוא מצליח להדוח את הביתה הזו. ניסים בחר המורחק רואה היום את קבוצתו במשחק לא טוב, הוא ידע את זה גם כשהיה ליד הספסל. הנה אלי אוזן בביתה האחרונה שלו שזורקת את מרקוס טוב מאוד אל הכדור. מכבי תל אביב פרוסה להתקפה. כדור של מליקה. רוצה לעבור את דודי. דודי מוציא לקרן. גם אבי כהן כאן. כהן לא מגיע, דריקס מגיע. וזה 4-0. אלי דריקס. 3 דקות לסיום, שער רביעי העונה וגם שער רביעי במשחק. מה יכול לעשות אסי רחמים, השוער הצעיר של הפועל באר שבע? רשתו נקובה כחברה. ההגנה של הפועל באר שבע לא מתפקדת היום. כדור הקרן עובר את אבי כהן ומגיע ישר לרגל הימנית של דריקס, וזה בפנים. שער קלאסי. אלי דריקס מביא את מכבי תל אביב לעוד 4-0. הוא שאל קבץ. הוא לוחנה. הדקה האחרונה, והוא לולו. אבל איווניר עם הכדור, במצב טוב. ורחמים מוצא בעיטה טובה של איווניר. השופט שורק לסיום המשחק. מכבי תל אביב עושה לה מנהג קבוע לכבוש שער בכל שבוע. 4 שערים, ניצחון יפה מאוד למכבי תל אביב על הפועל באר שבע, והקבוצה התל אביבית בהתאוששות גדולה. אני חושב שהקבוצה ממשיכה לתפקד באותה צורה, גם בשבוע שעבר זה בא לידי ביטוי במגרש, וההמשכיות היא השבוע. איך אתה מנתח את זה מקצועית? אני לא מנתח את זה מקצועית, אני מנתח את זה רצון הבחורים לנצח, עבודה קשה, משמעת טקטית שבאה לידי ביטוי במגרש, והתוצאות הן עליה למגרש. בני טבק, האם הנמר התעורר פתאום? אני לא יודע אם התעורר, אני מקווה שאנחנו חוזרים להפגין יכולת טובה. אני שמח ששבועיים ניצחנו ברציפות, זה חשוב. אומנם נבקענו 4 שערים, גם בשבוע שעבר 4, אני חושב שזה אומר הכל. סך הכל המשחק הזה הסתיים, צריכים כבר להסתכל על המשחק הבא. חגיגות יהיו בסוף העונה, אז נעשה את חשבון הנפש ונראה מה עשינו. פגשתם היום יריב קצת פחות קשה ממה שחששתם תחילה? תראה, הם קיבלו את השער הראשון מוקדם, שלטו במשחק. אני חושב שאחרי השער הראשון יש לנו איזושהי ירידה ונפילת מתח. הבקענו את השער השני, ואז המשחק נפתח לגמרי, ואני חושב שבאר שבע נשברו. גם במשחק הזה היו כמה רגעים הראויים לצפייה נוספת, אחדים מעוררים תמיהה, אחרים מעוררים אולי דאגה. השופט הוא עובדיה צבי, ואנחנו ניכנס למחצית השנייה. שושני חילץ כדור ושולח עכשיו קדימה את החלוצים שלו. אלקבץ עושה כאן עבירה ותופס בחולצה,
השופט שרק כאן מאוחר מאוד לנבדל. קשה מאוד לדעת אם נבדל היה, עבירה הייתה בוודאי, השריקה בה מאוחר מאוד. אין עונשין, הכדור של מכבי תל אביב. האם שחקני הכדורגל שלנו מתייחסים בכבוד למקצוע שלהם? אם כן, קשה מאוד להבין מדוע רפי בן חמו מנסה לגמור את העונה של איתן לוי. איתן לוי משחרר את הכדור מהר ומשלם מיד מחיר. העונש, כרטיס צהוב. ומן העבר השני, שמואל נשלח קדימה, אבי כהן בא אליו ועושה עבירה. אני לא חושב שכהן דרך על העקוז של שמואלי בכוונה, אבל הכניסה הייתה חזקה והתוצאות כאב, לא בלחי. כניסה לא כל כך סימפטית. ומכאן חבר ונעבור לשער השני של בני טבק. האם היה טבק בנבדל בזמן המסירה של מוטי איווניר? פריצה טובה מאוד של איווניר, בזמן הביתה הראשונה לא רואים את טבק, עכשיו טבק נוגח. הרגע הקובע כידוע רגע המסירה, ואנחנו נעצור את סרט ההקלטה בזמן המסירה של איווניר. מה שצריך לבדוק, מה יותר קרוב לקו הרוחב, האם הכדור או בני טבק? כאן הנה זווית שלנו, נראה שבני טבק קרוב יותר לקו הרוחב. ים פולר במצב טוב מאוד לראות, לא מניף את הדגל ואומר אין נבדל. השופט מקבל ומאשר שער. האם הספק משחק עם ההגנה? דריקס מקבל כדור, איציק זוהר בצד ימין מקבל עכשיו את הכדור שלו, מוכשל, זה נכון, ועונשין מ-11 מטר. נחזור ונראה את המצב הזה, כאשר דריקס אל הכדור, זוהר עכשיו בצד ימין, קו אחד בערך עם דוידי. עכשיו זוהר בורח מהתמונה, אבל אני חושב שאין כמעט ספק שברגע המסירה היה איציק זוהר קצת עמוק מדי, נבדל. והכשלה, ועונשין מ-11 מטר, ובני טבק ניגש לכבוש את שערו השלישי. בואו נראה את השער הזה, הכדור בפנים. אבל מסכן השוער אסי רחמים, הוא היה צריך כאן לנחש מי עומד לבעוט את כדור העונשין מולו. 4 שחקני מכבי תל אביב ברחבה בזמן הבעיטה עכשיו. צריך לומר שגם שלמה אילוז מבאר שבע שם, הכדור בפנים. גם זה היה היום במשחק השני ברמת גן. מי שידע לנצל היטב את תפוסתה של הפועל באר שבע ברמת גן היא מכבי חיפה במשחק חוץ באצטדיון בלומפילד נגד הפועל תל אביב. התל אביבים חזרו לשחק בהרכב הרגיל שלהם, אבל את ההצגה נתנו דווקא חניכיו של המציע לבקוביץ'. עוד צוות שידור שלנו היה היום בבלומפילד, רמי וייץ משדר ומכבי חיפה משחקת מימין לשמאל בתלבושת הירוקה. אם לא היינו רואים זאת במו עינינו, לא היינו מאמינים. הפועל תל אביב נגד מכבי חיפה, וביציעים הריקים והרדומים של בלומפילד, 1,000 צופים. אולי 1,000 צופים. קלינגר, יוצאת ארמלי, ומזרחי מחזיר את הכדור לזי ארמלי, אתר מחכה למסירה, ארמלי מעדיף לבד, והכדור אצל אלי כהן, ועכשיו קובי סגל, זה יכול להיות מסוכן, גבעול חוטף כדור, ועכשיו מסירה לא הכי טובה לאופר מזרחי, אבל עדיין הזדמנות למכבי חיפה, כדור לתוך הרחבה אל גבעול, ושער! שער של ירון גבעול, בדקה השישית. ירון גבעול וחבריו בהתקפת מכבי חיפה מנצלים השתהות בהגנת הפועל תל אביב. הבעיטה האחרונה של ירון גבעול אל השער הייתה בעיטה חלשה, אבל הכדור התגלגל לו לאיתו, חלף על פני טליאס וחדר פנימה 1-0. אהרוני, ארמלי רחוק מדי, מזרחי קרוב יותר, והכדור של מזרחי ועכשיו אתר. עדיין רובן אתר מסתבך מעט במרכז, הולך לבד, ועכשיו הזדמנות לצדוק מלכה, והכדור בקורה! איזו החמצה של צדוק מלכה, שער של 100%. צדוק מלכה קיבל כדור מצוין, בערך 10 או 12 מטרים מן השער, ובעט כדור חזק למשקוף. אפי שמואל. תראה יפה של קלינגר,
הוא גם הולך ועד עכשיו. הידמות להתקפה המהירה של חיפה. אהרוני. וזהו אופר מזרחי. ארמלי לבד. נכניס את הכדור! וארמלי יכול לרשום עוד החמצה משוות במשחק הזה. חילוף במכבי חיפה, עופר מזרחי מספר 12 יוצא, במקומו ייכנס פטריסיו סייג, חלוץ הרכש הארגנטיני של חיפה, שהפקיע בשבוע שעבר את שער השוויון מול הפועל ירושלים. גבעול, מאבד את הכדור לסיני. עכשיו הוא מתקן את עצמו. רון גבעול עכשיו אל צדוק מלכה במרכז, קלינגר. יפה את רפי שמואל, עדיף ללכת לבד, עכשיו נעזר בסייג, והנה ההזדמנות של קלינגר מול השוער טליאס, זה הכדור בפנים, ו-2-0 למכבי חיפה. מהלך קלאסי של כדורגל, ושער יפה מאוד של ניר קלינגר, 2-0. את המהלך הזה התחיל ניר קלינגר בעצמו מקו האמצע, כאשר חלף יפה את רפי שמואל, התקדם מעט עם הכדור, ואחר כך ביצע מסירה כפולה עם פטריסיו סייג, ונשאר לבד, לבד מול טליה, עשיתה גם את השוער של תל אביב, וגלגל פנימה, 2-0. סגל, של סיני, רוצה לשלוח את אלי כהן, ומסירה טובה לרשליקוביץ. עכשיו ז'אנו משאיר לסיני והכדור הולך פנימה, זהו שער עצמי, שער עצמי של נחלי, זהו כן, ירון גבעול. ירון גבעול ניסה לחלץ את הכדור מרגליו של משה סיני וגלגל את הכדור אל הפינה, אשר אנטמן יצא ולא הצליח לעצור את הכדור הזה. לירון גבעול יש עכשיו שער לזכות מכבי חיפה ושער לחובת מכבי חיפה, והכל במשחק אחד, התוצאה 2-1 למכבי חיפה. סייג, הוא מאבד את הכדור לאלי כהן. עכשיו הזדמנות לארמלי, הוא בתוך הרחבה, בביתה של ארמלי, החוצה. טליאס יצא מעט מן השער, אבל ארמלי לא הצליח למצוא את הפרצה בינו לבין הקורה, והכדור התגלגל לו החוצה. שיעור התקפה של הפועל תל אביב, זה ז'אנו. החקה של אבו קראט. עדיין הזדמנות להפועל תל אביב, זהו אבוקסיס. סיני, פועט מן האוויר, כדור טוב מאוד בזינוק של אנטמן. הכדור עדיין בשדה המשחק, לא, הכדור בחוץ. הייתה הרמת דגל של שופט הקו ליציאתו של הכדור החוצה, עוד לפני ההכשלה הזאת של אנטמן. ולכן קבע השופט קרן ולא כדור עונשין כפי שקיבלו שחקני הפועל תל אביב. ראובן אתר, מה יעשה אתר מול שני מגינים? עכשיו הוא נבלם, אבל אין שחקה של השופט, זהו עדיין ראובן אתר, וזהו שער! זה מה שיודע ראובן אתר לעשות, האיש שמחזיק את המשחק הטוב הזה של מכבי חיפה כאן היום בבלומפילד, מתכבד עכשיו גם בכיבוש שער. 3-1. ראובן אתר בדרך אל השער נדחף מעט על ידי אהוד קרביאן, לא הייתה שליטה של השופט, ואז אתר מצא את עצמו מול יום טוב טליאס וגלגל את הכדור לפינה הקרובה. 3-1 למכבי חיפה. קוביץ' לא מצליח להרחיק את הכדור, הנה הזדמנות לסייג, הוא יכול למסור לארמלי במרכז, מכניס לו כדור טוב, וארמלי לוקח, פנימה! האם חוזרת כאן בבלומפילד ההצגה והתוצאה שהשיגה מכבי חיפה כאן בשנה שעברה? בעונה שעברה ניצחה כאן חיפה 5-1, ועכשיו 4-1 בשער של ארמלי. אוהדי מכבי חיפה נהגו לבוא באלפיהם למשחקים שכגון אלה, היום אנחנו סופרים כאן לא יותר מ-200-250, אבל הם מאושרים מאוד. פטריסיו סייג הוא האיש שבישל לארמלי את השער, הוא הכניס לו כדור טוב מאוד, וארמלי היה במקום כדי לדחוק פנימה 4-1.
יש למכבי חיפה את הכלים להיאבק השנה על האליפות? יש לנו כלים, אנחנו עם כל הצניעות, אנחנו עם הכלים האלה, אנחנו משחקים עוד שבת ועוד שבת, ואנחנו משתדלים לעשות כל שבת את הטוב ביותר. אבל על אליפות לא מדברים. אליפות צריכים לקחת עם עבודה קשה מאוד וגם עם מזל. ואנחנו, אני חושב, בשלב מוקדם עדיין בכדי לדבר על זה. מוקדם מדי לדבר על אליפות, אומר לבקוביץ', ואנחנו נתרכז בשני רגעים מעוררי מחלוקת במשחק. בשני המקרים הוכשל שחקן הפועל תל אביב מוריס ז'אנו ברחבת חיפה, ותל אביב דרשה בעיטת עונשין. במחצית הראשונה, הפועל תל אביב בלבן אדום תוקפת ימינה, ז'אנו מקבל כדור מימין, מגן חיפה מרקו בלבול מנסה לחסום אותו ובסופו של דבר מפיל אותו על הדשא. השופט פרוסט לא הגיב, אנחנו בהילוך החוזר נראה כי היה כאן מקום לקבוע בעיטת עונשין, הנה בלבול מושיט את יד שמאל ושולח את ז'אנו אל הדשא. המקרה השני היה במחצית השנייה, הכדור מגיע אל סיני, וכאן מתפתח מאבק על הכדור בין השוער אנטמן לבין ז'אנו. גם כאן ז'אנו על הדשא. הפועל תל אביב דרשה כדור עונשין, השופט לא ננה, הוא טען כי ההכשלה הייתה לאחר שהכדור יצא החוצה וקבע קרן. בהילוך החוזר קשה לראות ולקבוע אם אכן הכדור עבר את הקו לפני ההכשלה. הנה אנטמן במרדף אחרי הכדור, גם ז'אנו מגיע לשם, קשה לראות, במקרה הזה נניח לשופט פרוסט ליהנות מן הספק. מכבי חיפה היחידה שלא נותחה העונה, והיום שיפור של מקום אחד בצמרת קרוב יותר לפסגה. ושיפור נוסף זכתה קבוצת הפועל פתח תקווה, שסיימה בתיקו 0 את משחק החוץ של הבאים כאן נגד הפועל ירושלים. מכבי נתניה עדיין בחלק העליון של הטבלה, אך מזה 4 שבועות לא זכתה הקבוצה בניצחון. היום, במגרשה, אירחה נתניה את שמשון תל אביב, ועם צוות השידור השלישי שלנו היה גם השדר יורם שמרון. הנה קטעים מן המשחק הזה, ומכבי נתניה בתלבושת הכחולה. הכדור הזה הוסט אל פקר המגן, שחלפון יכול לסייע, אבל פקר מעדיף להעביר את הכדור למרכז. לוי עכשיו יכול לבעוט, והנה שער! אבל הנפת הדגל של הכוון והנפת היד של צבי שריר פוסלים את הפקעת השער של נתי עזריה. ההתקפה של נתניה בכל מקרה פעלה כאן יפה בצורה מאוד מתואמת, אבל הפציקה החד משמעית של הכוון והשופט פסלו את הפקעת השער הזה של נתי עזריה. ועכשיו אונדהרי לא הצליח להשתלט על הכדור ורוני לוי שועט קדימה. בן אילם לקח את הכדור, רוני לוי, בן אילם. עכשיו בן אילם, רוני לוי, משקוף והכדור יצא לחוץ. כדורגל יפה לעין, התקפה מהירה של מכבי נתניה לאחר בעיטת הקרן של שמשון. לוי החטיא הזדמנות מצוינת, המשקוף שלח את הכדור הזה החוצה. גואטה. אבינועם עובדיה התערב ושולח את הכדור לשבתאי לוי. אבינועם עובדיה נבלם שם. ארביב על הביתה החופשית, מחפש שחקן נוגח. אדרי עולה לנגיחה. איזה שער משובח לזכות שמשון תל אביב, והמפקיע הוא שבתאי לוי. 1-0 לשמשון תל אביב בדקה ה-19. נתניה בהלם, שער בכורה העונה לשבתאי לוי, שבא מהפועל תל אביב וכבש עכשיו שער יפה מאוד לזכות שמשון תל אביב. בעיטת עונשין טובה של ארביב, והגנת מכבי נתניה לא הייתה מסודרת. שבתאי לוי ללא שהיות בעט בעוצמה הכניע בקלות את בלדב שוער נתניה. שבתאי לוי, שחקן החיזוק שבא מהפועל תל אביב, מוליך עכשיו את שמשון קבוצתו החדשה ליתרון מפתיע כאן בנתניה 1-0. חלפון למכבי נתניה. אף אחד לא עוצר את חלפון, בנילה מנסה להתארגן יפה, רונן גבאי עכשיו חייב לבעוט, הנה רונן גבאי! 1-1. אנחנו בדקה ה-21, רונן גבאי משווה ל-1-1, שער שלישי העונה לקשר הצעיר של נתניה. נתניה
למין דקות הפתיחה התארגן כאן משחק כדורגל טוב של שתי הקבוצות. שבתאי לוי כבש שער לשמשון, הוא כעבור שתי דקות. רונן גבאי משווה לאחר מהלך טוב עם בן אילם לאחת אחת. חלפון מנחם לראשו של יגאל הלל. שבתאי לוי יכול עכשיו לחולל מהומות בהגנת נתניה. הנה שבתאי לוי במצב טוב, והנה אדרי 2-1 לשמשון תל אביב בדקה 28, ופשוט יש לנו כאן משחק כדורגל טוב, טוב מאוד אפילו. שבתאי לוי הלך בצורה מרשימה באגף השמאלי, העביר כדור מסודר מאוד למרכז, ושלמה אדרי רק היה צריך לדחוף קלות את רגלו, לכבוש את שערו השני העונה. 2-1 לשמשון תל אביב. רונן גבאי שחקן הקישור, בר מחפש חלוץ למעלה, ראשו של ברדה גבוה מעל כולם. עכשיו אבינועם עובדיה גבר על גואטה, משחק גס של אבינועם עובדיה, פגיעה בחלפון, והנה פתאום המשחק הזה הופך להיות משחק מאוד מאוד חם. ארביב על הארץ לאחר מפגש קשה עם שמעון מנחם. מי נדמה היה כי שמעון מנחם פגע בכוונה תחילה בארביב. רונן גבאי, חלפון, עזריה לא הדביק את הכדור, אין עבירה, מסמן שריר, וגבי פקר המגן מוביל את ההתקפה הבאה של מכבי נתניה. חלפון נבלם על ידי שבתאי לוי, אך הכדור הזה הוסט אל שבתאי, אל שמעון מנחם. אנחנו בדקה 44 כשנתניה רוצה להשיג שער שוויון. בן אילם יפה, וכאן מחייבת לבוא שריקה לחדור אנשים ב-11 מטרים. המגן און דהרי בלם שלא כחוק את רונן גבאי, החלטה נכונה של צבי שריר. והנה בדקה ה-44 יש לנו בעיטה חופשית מ-11 מטרים לזכות מכבי נתניה. התקפה טובה של מכבי נתניה, רונן גבאי נשלח למצב אידיאלי, און דהרי נאלץ לבלום אותו בצורה לא חוקית, ראינו את זאת מעמדת השידור בבירור. שריר היה קרוב למקום האירוע, שרק מיד, כדור עונשין מן הנקודה הלבנה למכבי נתניה. הכל מוכן לביצוע ביתה בין אילם מול חדד. 2-2 בדקה 44, השער הרביעי במשחק. נתניה משווה ל-2-2 כשבן אילם כובש את שערו השני העונה. בן אילם סיכן מאוד את שער שמשון בביתות הקרן, ועכשיו בביתה חדה הכניע ללא כל קושי את חדד. חגיגת שערים כאן בנתניה, 2-2. יגאל הלל משתחרר מגואטה, אבינועם עובדיה משקיע מאמץ רב, העביר את הכדור בצורה מסודרת לארביב, אדרי למעלה מחכה, אבינועם עובדיה הולך יפה לבד, הנה אבינועם עובדיה חייב עכשיו לבעוט. התקפה יפה מאוד של שמשון תל אביב, רק הביתה המסיימת של אבינועם עובדיה מאוד מאוד לא מדויקת, בלדב לא התאמץ בקליטת הכדור. שמשון ממשיכה ללחוץ, אנחנו עם אפרים ארביב, מנסה לעבור את גואטה, והנה השריקה של שריר קובעת, כדור עונשין מ-11 מטרים לזכות שמשון תל אביב. העבירה של גואטה על אפרים ארביב לדעתו של שריר מחייבת שריקה לנקודה מהנקודה הלבנה. אנחנו בדקה ה-60 למשחק, לשמשון תל אביב יש הזדמנות לעלות עכשיו ליתרון 3-2 כאן בנתניה. אפרים ארביב חזר להרכב שמשון תל אביב לאחר תקופת פציעה ארוכה מאוד. היום חסרים בשמשון מזרחי, הלוי ודמתי. כך נפתחה הדרך לארביב לחזור להרכב הראשון של שמשון, ונעין יבקיע עכשיו. ועוד איך יבקיע. ועוד איך, בעיטה אדירה של אפרים ארביב. שמשון כאן בנתניה מוליכה עכשיו 3-2. ריקוד ניצחון קצר של אפרים ארביב, 3-2 לקבוצתו. בדקה ה-61 למשחק אנחנו רואים את השער החמישי במשחק המשובח הזה, כשארביב לא נותן כל סיכוי לבלדב, מכניע אותו מן הנקודה הלבנה, 3-2 לשמשון. כל סיכוי לבלדב, מכניע אותו מן הנקודה הלבנה, 3-2 לשמשון.
גם במשחק הזה בולטות החלטותיו של שופט המשחק, במקרה הזה צבי שריר. בואו ונבדוק מה קרה בתחילת המשחק ושלושה אירועים נוספים. כאן שריקה מוצדקת לנבדל, נבדל של נתי עזריה. שימו לב עכשיו, רוני לוי ביזמן המסירה שלו, נתי עזריה אכן בנבדל, החלטה נכונה של צבי שריר, עזריה בנבדל ברור. אין שער ובצדק בזכות נתניה. זה היה אירוע בדקה החמישית, ואנחנו עכשיו עוברים לאירוע נוסף. כאן אבינועם עובדיה פוגע בחלפון. שריר מבחין בכך, שולף את הכרטיס הצהוב, אך שניים, שלושה מטרים בצד ימין מתפתחת תקרית. אותה צבי שריר לא ראה ולא הגיב, למרות מיקומו הקרוב אל השחקנים. ובכן, חלק א', העבירה של אבינועם עובדיה עכשיו על חלפון, כאן בצדק הכרטיס הצהוב. מיד בצד ימין לופת חלפון את ארביב, עוד רגע קט. ועכשיו בא גם שמעון מנחם, יוזמה פרטית, ללא כל סיבה פוגע בארביב. את האירוע הזה משום מה צבי שריר לא ראה, למרות מיקומו הקרוב כל כך אל השחקנים. מינימום כרטיס צהוב כאן לשמעון מנחם, ואת הכרטיס הצהוב הזה מנחם לא ראה. הסיבה לביתה החופשית לזכות מכבי נתניה, הנה עכשיו ההכשלה של און דהרי. יש להדגיש, צבי שריר בכושר גופני טוב היום, היה קרוב למקום האירוע, הבחין במגע הפיזי בין השניים, בהכשלה של און דהרי, החלטה טובה של צבי שריר, כדור עונשין ב-11 מטרים לזכות מכבי נתניה. ההחלטה הנוספת על ביתה חופשית לזכות שמשון הפעם, כאן ארביב נבלם שלא כחוק לדעתו של שריר על ידי גואטה, בהילוך חוזר ייתכן ואפריים ארביב סייע לשופט שריר להחליט את ההחלטה הקשה, אבל יש להדגיש שריר היה קרוב גם במקרה הזה למקום האירוע. כך החליפה מכבי נתניה מקומות עם הפועל פתח תקווה וירדה מקום אחד. מכבי חיפה החליפה מקומות עם הפועל באר שבע. באר שבע תערך בשבוע הבא את ביתר תל אביב. חיפה תפגוש בביתה את האחרונה בטבלה, קבוצת בני יהודה. בני יהודה סוגרים את הטבלה עדיין ללא ניצחון. היום נוצחה הקבוצה בביתה 1-2 על ידי הפועל צפרירים חולון. הפועל כפר סבא תקועה במקום ה-13, היום היא נוצחה בטבריה על ידי הפועל טבריה 0-2. הפועל תל אביב ירדה מקום אחד בעקבות התבוסה בבלומפילד. במרכז הטבלה ארבע קבוצות שהשיגו היום ניצחונות מכובדים, חולון, ביתר ירושלים ושמשון שומרות על מקומותיהם מן השבוע שעבר, ולמכבי תל אביב עלייה מן המקום העשירי בעקבות הישגיה בשני המחזורים האחרונים. מכאן אנחנו עוברים לליגה הארצית, שם נחלה אתמול קבוצת הפועל רמת גן הפסד ראשון העונה לביתר רמלה 0-1. למקום השני בטבלה עלתה קבוצת מכבי יבנה לאחר ניצחון 2-0 על ביתר נתניה. מכבי פתח תקווה גברה בביתה במשחק צמרת על מכבי שעריים 3-0. ניצחון גם למכבי יפו על מכבי תמרה 1-0. בשאר המשחקים תיקו 1 בבת ים בין הפועל המקומי לבין הפועל חדרה. מכבי רמת עמידר ניצחה את הפועל יהוד 2-1, סוף סוף ניצחון לחיפה, ניצחון ביתי על הפועל לוד 2-1. ומכאן לניחוש הנכון בטופס הספורטוטו, בואו ונקרא 1-1-2, 2x2, 2x1, 1-1-1, 1-1. אם יישאר כך, לאחר בדיקת 85% מן הטפסים, אחד, טופס אחד, ניחש את כל המשחקים. ואם זה באמת יישאר כך, זוג אחד בטבריה יהיה בקרוב מיליונר. אנחנו נאלצים לסיים, אבל לפני כן רק נספר לכם שבטריאטלון הבינלאומי השני, שנערך הבוקר באילת, זכה האמריקני קן גלאש הסיים ראשון בזמן של שעה ו-50 דקות. כתבנו משה גרטל מדווח כי 218 משתתפים היו בתחרות, ובין הישראלים הגיע ראשון מיכה קגן מקיבוץ שמיר שמוקם במקום ה-11. כתבה נרחבת על התחרות הזאת, אנחנו נשדר במבט ספורט ביום חמישי. בתוכנית תהיה גם דיווח ממרתון טבריה שיערך ביום רביעי, כתבת תחקיר על המאבק בין המאמנים בענף ההתעמלות, וסקירות של אירועים נוספים מהארץ ומהעולם. מאירופה נביא כבר מחר את מבחר השערים של הליגות ביבשת, זאת במסגרת שעה ראשון כמובן, ביום שני חצי פינה עם סקירת המחזור ה-11 בליגה הלאומית בכדורסל. עד אז לכולכם שבוע טוב ולילה טוב.